שבוע טוב, ברוכים הבאים לאצטדיון בנתניה. אנחנו עם המחזור ה-22, מכבי נתניה מול הפועל רעננה, אחת שלא שבעת רצון מהניצחון של אשדוד מול הפועל חיפה, ואחת דווקא שרואה את זה באהבה גדולה. בינתיים כאן מכבי נתניה עם ההתקפה הזאת, יציאה טובה של אסף צור, אבל יש שריקה של אוהד אסולין, כדורון שין 11 מטרים. השופט לא היה החלטי, אבל הוא לא נוגע בו. פטוס בצ'יראי, יש אבל שוער טוב בשער, לא קל. הנה אני אומר, מה שוער קובע בפנדלים? אני אומר לך שלא קל, זה הבועט קובע. אני אומר לך שלא קל. קל, קליל הסך אחד, 1-0 למכבי נתניה. בצ'יראי סך החם, בעט לאמצע השער, אתה יודע, שוער תופס פינה. ארבעה שערים בלבד יש לו בשלוש שנים. האם יהיה לו ארבעה שערים בארבע שנים? וואה, משקוף. הייתה יוצאת. כן. זה עניין של סד. זה הולך לבית שיראי, שמשאיר מאחור שחקן בכדור רוחב שלו כמעט מסדר את ה-2-0, וגם הביתה שלו לא מוצאת את המסגרת. בית שיראי מקבל עכשיו את הכדור ויכול לעשות איתו כדור רוחב, חוזר לבית שיראי, עוד כדור רוחב, וזה יהיה כדור קרן. מכבי נתניה מנצחת את הפועל רעננה 1-0 מפנדל שכובש בית שיראי.